Hava. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם וידעתם כי אני אדוני. מניין ידעו כל הדורות כי אני אדוני? מהניסים והנפלאות שהיו ביציאת מצרים. ניסי יציאת מצרים לא לשעתם בלבד נעשו, אלא מהווים יסוד לאמונת ישראל לדורות. זהו החלק הראשון של הרכוש שנטלנו בצאתנו ממצרים. החלק השני בו מחייבת אותנו יציאת מצרים זה קבלת עבדות. עול עבדות. שנאמר, אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. שהיו עומדים במצרים בבית עבדים שבויים לפרעו ואמר להם, זה שהם חייבים שיהיה השם הגדול והנכבד והנורא הזה לאלוהים שיעבדוהו, כי הוא פדה אותם מעבדות מצרים. לכן צריכים לעבוד אותו כטעם עבדיהם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. זאת אומרת, השם קנה אותנו ממצרים, מבית עבדים, להיות לו עבדים. אבל עבדי השם ולא עבדי עבדים. אז זאת אומרת, אומר הרמב"ן, מניין ידעו? כי אני אדוני, מהניסים והנפלאות שנעשו ביציאת מצרים, והם לא היו רק לשעתם, אלא מהווים יסוד לאמונת ישראל לכל הדורות. אז החלק הראשון זה מה שלקחנו את זה, שנודע לנו השם באופן הזה. החלק השני שמחייב יציאת מצרים זה שניכנס תחת עול עבדותו יתברך, כי הוא פדה אותנו משם מבית עבדים, להיות לנו לאלוהים ועבדיהם, אשר הוצאתי אותה מארץ מצרים. בדיברה הראשונה, אנוכי אדוני אלוהיך, הונח היסוד של קבלת עבדות. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מעול מלך רשע, מעבדות של בשר ודם, ונתן לנו עול מלכות שמיים. עצם השחרור מבית עבדים, מחייב עבדותו יתברך. כתוב בהוציאך את העם הזה ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. זאת אומרת, אני מוציא אתכם מעבדות בשר ודם, מאדם רשע, מרודה, מרוצח מתועב, אני מוציא אתכם להיות בני מלכים, אבל עבדים בעול מלכות, עול מצוות, שאתם תעשו, שזה תכסיסי מלוכה בעצם. אז בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. ואם תשאל מה זכות יש לישראל שיצאו ממצרים, דבר גדול יש לי על הוצאה זו. שהרי עתידים לקבל את התורה על ההר הזה לסוף, שלושה חודשים שיצאו ממצרים. אז מה הזכות שהם יצאו? מה שהם יקבלו בעוד שלושה חודשים את התורה, זה הזכות. שהם הולכים לקבל עליהם עול עבדותו יתברך. הרי שקבלת התורה נקראת בלשון עבדות. בדבר תמוע, איזה עבדות יש בקבלת תורה? פשר העניין נמצא בדברי הספורנו. אף על פי שאינם ראויים, הם מוכנים לעבוד את האלוהים על ההר הזה, בו הציעך אותם מבין הפושעים באדוני. המצרים פשעו בשם, והוא הוציא אותם מיד הפושעים האלה. והם לא היו ראויים. מצד המצב שלהם של ישראל לא היו ראויים, אבל הם היו מוכנים לעבוד את האלוהים על הר הזה.
קבלת עול מלכות שמיים כשעצמה, כשאדם מקבל עול מלכות שמיים, זה עבדות. וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים. היינו קבלת כל התורה כעול. ולא מפני שכך נוח לי, או טוב לי, איזה כיף להיות דתי, איזה יופי שיש מסורת, יש חגים, וזה לא. אלא כעבד שאיננו שואל את ריבו, מדוע אינך מצווה עליי כך? עבד ששואל את ריבו, ריבו זה אדונו. מדוע אינך מצווה עליי כך? אז עבד לא שואל שאלות כאלה. אף אנו עבדי השם, מוכנים ורוצים לקיים כל מה שהאדון ברוך הוא מצווה אותנו. הגויים שאלו, מה כתוב בה? הקדוש ברוך הוא חיזר רק על האומות לתן להם תורה. אז שאלו, רגע, רגע, מה כתוב בה? מה אתה נותן? סליחה, מה כתוב במכתב? אתה יודע, מבעד דבר לפעמים, אומר, ממי זה, ממי זה? מה? אומר, אדוני, אני לא יודע, תחתום. שלחו אותי לזה, אני לא יודע מה יש בפני, תחתום. לא, תראה לי קודם מה אחורה, מה כתוב, תראה לי מה כתוב. נו, ואם אתה לא תיקח את זה, אז מה, לא ישלחו לך עוד פעם ועוד פעם? ואחרי זה, אם לא תיקח, אז מה זה יעזור שמה שכתוב בפנים לא יחול עליך? מה כתוב בה, שאלו הגויים? מסרבו לקבל את התורה, כיוון שחלק ממנה לא התאים לאופי שלהם. אבל הגדולה של עם ישראל הייתה שהם לא שאלו, אלא אמרו ישר נעשה ונשמע. תחילה נקיים, אחר כך נשמע. דברים שאפשר לנו להבין נשמע. בקבלת התורה קרויה עבדות, כי על כן תומנת היא בחובה קבלת עול מצוות. כמו שאמר הספורנו, הם מוכנים לעבוד את האלוהים. לעבוד היינו עבדות. אז הם לא היו ראויים, אבל היו מוכנים לעבוד. ואמרו נעשה ונשמע, לכן הם זכו. זה היה זכות ליציאת מצרים. הגאון רבי ישראל סלנטר, זכר צדיק וברכה, מכתביו כותב דברים נוראים אודות התוצאות המתחייבות מעבדות לשם. עכשיו בואו נבין מה זה עבדות. מהי עבדות? אומר רבי ישראל, הלא נודע, כי אדם לעמל יולד ללחום מלחמת מצווה. אדם לעמל יולד ללחום מלחמת מצווה. כל הזמן אדם צריך להיות בעמל. בשביל זה הוא נולד. מה זה אומר? ללחום מלחמת מצווה. והחובה עליו להתייגע בעבודת השם. לא רק מה שטבעו מניחו מעצמו. לא רק מה שנוח לך לעשות, והטבע מאפשר ולא מתנגד. לא. ומשהו כבדות להזניח. לא. ומה שקשה לך אז אתה מניח אותו ולא עושה. לא. לא. חובה להתייגע. לא רק מה שנוח ולהניח מה שלא נוח. לא. כי בזה האופן אין האדם עובד את השם. רק הטבע עושה את שלו. זה כמו שאנחנו אומרים, בא לי, לא בא לי, בא לי, לא בא לי. אתה מבין? אין לי חשק, לא עכשיו, אני עייף, אין דבר כזה. עבדות זה עבדות. עבד יכול להגיד, אני עכשיו הולך לחופש. מה? אין דבר כזה. אומר רבי ישראל, ויוכל לקרא חלילה פורק עול. כאשר לא ייתן שום יגיעה לעבודת השם יתברך שמו. פורק עול. למה? מה זה עבדות? קבלת עול מלכות שמיים. אז יש עליך עול. כמו ששמים על הבהמה עול. וככה מוליכים אותה לאן שרוצים. אז יש עליה עול. היא לא יכולה לפרוק את העול. בהמה לא יכולה לפרוק את העול. שמים עליה את העול ונגמר. זהו. מאז היא רתוקה לעשות את מלאכת האדון. אז יש עלינו עול מלכות שמיים.
אבל אם אתה אומר, אני לא בא לי ואני לא יכול, וזה לא מתאים לי, וזה לא לפי האופי שלי, וכל מיני סיפורים, זה נקרא שאתה פורק עול. כי אדם כן יכול לפרוק עול, מהמה לא יכולה. ויוכל להיקרא חלילה פורק עול, כאשר לא ייתן יגיעה לעבודת השם. זאת אומרת, חייב האדם לעבוד בכל התנאים ובכל המצבים את השם. זה לא ניתן לבחירה מתי מתאים לי, מתי לא מתאים לי. מה שצריך לחול עכשיו, יחול עכשיו. אלא רק לשמור מה שאין עליו עול, זה בלתי אפשרי. זאת הוא יסוד מעבודת האדם לבורו יתברך שמו. לשמור ולעשות גם מה שאין לי בו חפץ. מיוחד לקרא חלילה פורק עול כאשר לא ייתן שום יגיעה לעבודת השם יתברך שמו, רק לשמור מה שאין עליו עול. וזאת הוא היסוד מעבודת האדם לבורו יתברך שמו, לשמור ולעשות גם מה שאין לי בו חפץ. כי אם לא ישים האדם ליבו ונפשו לעשות נגד רצון לבבו, הרי הוא עלול לכל עבירות שבתורה רחמנא ליצלן. גם אותן שאינו עובר עליהן מצד הרגלו וטבעו, הוא עלול כל עבירות שבתורה, גם אלה שאינו עובר עליהן מצד הרגלו וטבעו, כי הרגל והטבע מתחלפים מסיבות צדדיות כאשר יעלצם כוח אחר המנוגד לזה. אומר אדם, אם לא ישים את ליבו ונפשו לעשות נגד רצון לבבו, הוא עלול לכל העבירות שבתורה, כל העבירות שבתורה, כמו מורי עסגו. למה? גם דברים שהוא לא עובר עליהם מצד הרגל והטבע, שלא מפריע לו. באמת לא מפריע לו, כל הזמן בזה הוא עושה מצוות, הכל טוב יפה, אין שום בעיה. כי ההרגל והטבע מתחלפים מסיבות צדדיות, כאשר יאלץ אותם כוח אחר המנוגד לזה. מורי עסגו, איש שמתמיד בלימודו מצד ההרגל והטבע, אפילו קורא לעצמו פוסק, פוסק הדור, פוסק העדה. גם איש שמתמין בלימודו מצד הרגל והטבע, אבל יש לו כוח נסתר המשתוקק לכסף. הכוח הזה אינו ניכר. יען כי אין לו דרך לזה. לא הגיעו עדיין הבחירות. אז הוא יכול לשבת ללמוד, זה לא מפריע לו, כי מצד הטבע הוא אוהב ללמוד, הוא אוהב לזה. אבל ברגע שמגיע הכוח, הוא מריח את העסגו. זה לא ניכר בזמן הרגיל. כי מצבו ותהלוכתו אינו דרך המסחר, הוא רק לא ראה כסף מימיו. הוא מתבחין 8 שנים, אני נמצא בסחירות וזה, והוא לא ראה כסף מימיו, מסכין. ממילא, אז אין לכוח הזה נושא במה להאחז. כי הכוחות שבאדם כל זמן שאין להם דבר חושי במה להאחז, אז הכוחות האלה נסתרים בפנימיות הנפש, לא נראים החוצה ולא נודעים. אבל כאשר יהיה איזה סיבה שיצטרך לאחוז באיזה מסחר לטרף ביתו, או למצוא איזה קרקע, או שיהיו לו בית כנסת, או כסף מזומן, או כל דבר, יכול להזניח תלמודו לגמרי מחמת הכוח הזה, ולהתרוצץ מעיר וכפר ולהגיד על הפושעים הגדולים, שהם צדיקים, גאוני עולם, והכל רק בשביל שהעסקה תצא לפועל. יכול לרוץ, לתת שיעורים, הוא לא רץ, אבל ללכת בשביל להגיד שהפושעים הם צדיקים, הוא ירוץ, והצדיקים הם פושעים. והקדיחו תבשילה והוא הסריח תבשילו. הוא הסריח את שילו ושילו הסריח אותו. ואיך זה יכול להיות שיזניח כל כך את לימודו? וכן בכל הכוחות והעניינים הטובים באדם יכולים להיות מופרים מכוחות מתנגדים שבסיבה קטנה התעוררו להפר כל נתח טוב. אני סיפרתי לכם שהוא היה אצל הרב מזוז
הרב מזוז לא הבטיח לו מה שהשקרנים יכולים להבטיח. הרב מזוז לא רצה לתת לו שוחד בחירות, פשוט. והם כן נתנו לו שוחד בחירות, כמו שהוא הודע שהוא עשה עסקו, ביזנס. אז לכן, הוא הלך איתם והפך את הקופסה. ואתם יודעים איך קורא לו עכשיו הרב מזוז? אתם שמעתם פעם על אלישע בן אבויה, שיצא לתרבות רעה, וקראו לו אחר כך אלישע אחר? אז גם הרב מזוז קורא לו, נהפך לאיש אחר. והנה, בואו נשמע את זה. טרי. משהו טרי. ומי שראה עשרות הודעות כאלה, ויש כאלה בפירוש, שהם תחילה היו איתנו, בערב נהפכו, והיו לאיש אחר. ואחר כך הקליטו מהם, לא אנחנו הקלטנו. אמרו, באמת, אנחנו יודעים שעשרת השני לא בסדר. אבל, קנו אותנו, אבל הבטחו לנו, עשינו עשר. עשינו עשר, מותר לעשות עשר דברים כאלה. מדינות מתוקנות, עושה בחירות, ואחד עושה עסק, ואחד... אחד קונה בכסף את הצד השני, יש לו 5 שנים עד 10 שנים כלא. אנחנו לא באנו בשביל כלא, באנו לתת כל אחד מה שמגיע לנו. יש אנשים רבים שאינם יכולים להצביע לש"ס מפני הדעות החדשות שלה, שלא היו פעם בימי מרן הרב עובדיה. בכלל לא היו דעות כאלה, להרחיק את אלה ואת אלה ואת אלה ואת אלה, עד שנזרוק אותם לזרועות השמאל. לכן עשינו את זה לשם שמיים, אין לנו בזה שום מטרה. כל אחד ואחד, שהוא לא עשה כמו שצריך, הוא צריך מחילה, צריך תשובה, צריך כפרה, צריך להודיע על כל המעשים שהוא ראו עיניו, כל מי שגנבו וזרקו ואימו, ולאחר אחד שהוא משקיף מטעם יחד, שמו אותו בחדר אחר, כך מתנשך ומסתוך. אולי נתחלף, אני אעשה במדרכה ותשים תוכו על הכביש, רעיון טוב, אה? וידעו כל העם הזה שיש משקיף על הבירה. שיש מנהיג לבירה, וכל אחד יעשה מה שלו בחפש. אז רד השם, נזכה לגולה שלמה בזכות, ובדש... אז זאת אומרת, הוא קורא לו איש אחר, שהוא עשה עסקה, ובמדינות מתוקנות, אדם כזה מושיבים אותו בכלא 5 שנים עד 10 שנים. אבל אנחנו לא באנו לכלא, אומר הרב מזוז, אנחנו לא מסכימים לעשות עסקאות כאלה, לכן לא הסכמנו. אז היה לחץ ולא הסכמנו, כי אנחנו לא רוצים ללכת לכלא. אבל בצד השני לא פוחדים מהכלא, הם רגילים לכלא. כן, הם רגילים לכלא. זה שם אצלהם זה עניין טוב מאוד. אתם שומעים? שאלו שאלה, למה האשכנזים, אגודה, גימל, דגל, כל החברה האלה, למה אף אחד מהם לא נכנס לכלא? שאלו את דורעי, למה אף אחד מהם לא נכנס לכלא? למה אצלכם נכנסים לכלא? אתם יודעים מה הוא ענה? הוא ענה, הם לא מכניסים אותנו למוסדות שלהם, גם אנחנו לא מכניסים אותם למוסדות שלנו. אז בואו נשמע עוד פעם שיהיה ברור מה הוא אמר. מה עשה? ומי שראה עשרות הודעות כאלה, ויש כאלה בפירוש, שהם תחילה היו איתנו, בערב נהפכו, והיו לאיש אחר. ואחר כך הקליטו מהם, לא אנחנו הקלטנו. אמרו, באמת, אנחנו יודעים שהצד השני לא בסדר. אבל, קנו אותנו, אבל הבטחו לנו, עשינו עשר. עשינו עשר, מותר לעשות עשר דברים כאלה. מדינות מתוקנות, עושים בחירות. ואחד עושה עסק, ואחד קונה בכסף את הצד השני. יש לו... 5 שנים עד 10 שנים כלא. אנחנו לא באנו בשביל כלא, באנו לתת כל אחד מה שמגיע לנו. יש אנשים רבים שאינם יכולים להצביע לש"ס מפני הדעות החדשות שלה, שלא היו פעם בימי מרן הרב עובדיה. בכלל לא היו דעות כאלה, להרחיק את אלה ואת אלה ואת אלה ואת אלה, עד שנזרוק אותם לזרועות השמאל. לכן עשינו את זה לשם שמיים, אין לנו בזה שום מטרה. כל אחד ואחד, שהוא לא עשה כמו שצריך, הוא צריך מחילה.
צריך תשובה. צריך מחילה, תשובה, כפרה וכו'. צריך מחילה, צריך תשובה וצריך כפרה. צריך מחילה, צריך תשובה וצריך כפרה. זאת אומרת מורי עסגו, צריך לבקש מחילה, צריך לעשות תשובה וצריך כפרה. אחרת הוא נשאר איש אחר. למה? הוא אמר, אני יודע שהם לא בסדר, אבל הם נתנו לנו יותר. עשינו עסגו, ביזנס. אז מה יצא לו עכשיו? שהרב מזוז, שהוא יודע בדיוק מה הוא ביקש ממנו ולמה הוא עזב אותו, קורא לו איש אחר, נהפך לאיש אחר. כמו אלישע בן אבויו, שהפך להיות אלישע אחר. מכר את התורה שלו, והעקרונות שלו, והדת שלו, בשביל עסגו. דמיון, לא כסף, דמיון. אולי שילו קיבל משהו, אבל דמיון. אבל העיקר על עסגו, זה היה תורידו את הראש של אמנון יצחק, ואז תקבלו. למה? משום שהסברתי את זה בבית דגון, בית דגן, בהרצאה שמה, שהבשמג הגיע אליי כמה שבועות לפני, וביקש ממני שאני אעשה שלום עם צברי, שהוא היה מועמד של מורי עסגו, להיות הנציג שלו בכנסת. דהיינו מטעם התימנים. אבל אני לא רציתי מסיבות שלי, והוא לא אמר לי מה הסיבה, אבל אחר כך הסימון ירד. למה? מסיבה אחת פשוטה, מה הייתה הסיבה? הם אמרו לו, כמה אתם שווים? 200, 300, 400 קולות. אז אנחנו, זה לא מספיק, תביאו איתכם את אמנון יצחק, שיש לו לפחות מנדט. ואז זה הגיוני להכניס נציג שלכם, של התימנים. אבל אתם מביאים מנדט בשבילו. לא, אנחנו נביא לכם את המנדט ואתם תשימו מי שאתם רוצים. אז בקיצורו של דבר, אני לא הסכמתי, ואז ממילא הם הפסידו אותו. אז הם לא יכלו להביא. אז היה דיבור שהוא יהיה נציג התימנים. אבל אם אתם לא באים עם הסחורה, אז לא קיבלתם כלום. אז לכן הם נדחו. ואז יחד לא הסכימו, אבל שס אמרו יותר טוב. אנחנו תורידו את הראש של אמנון יצחק, כן? הם אמרו תביאו את אמנון יצחק, אלה אמרו תורידו את הראש של אמנון יצחק, אז זה גם כן עסגה. אז על זה הם עבדו, לכן כתוב משיב רעה תחת טובה. לא תמוש רעה מביתו של מורי עסגו. ובית גאים יסח השם. אז זה היה תרגיל, ועל זה הם עובדים, ועל כן הם מוציאים מודעות, וכל מיני דברי פלסטר, וכו' וכו' וכו', והשם ישלם להם גמולם בראשם. אבל זה כתוב פה, מה כתוב? שמי שלא מקבל עליו עול מלכות שמיים, כמו שאומר רבי ישראל מסלנטר, זאת אומרת, הוא עושה רק מה שהטבע מאפשר לו, הוא נקרא פורק עול. למה? כשיבוא הניסיון, כמו שהסברנו עכשיו בעריכות, אתה יכול לשבת ללמוד תורה ולפסוק פסקים, ואחרי כל זה מה יהיה? אחרי כל זה מה יהיה? אם יבוא הכוח הנסתר, שכרגע הוא לא יוצא לפועל, והכוח הוא לכסף, אתה יכול למכור את התורה שלך, את האמונה שלך, את הדת שלך, הכל אתה יכול למכור. הרי הוא כמו זיקית מתהפך, אומר כל פעם טעם אחר, טעם אחר. והוא טוען שאני שלחתי אנשים להקליט אותו, שזה שקר וחזב, והנה אני מודיע בשער בת רבים. הגיע אליו אליו תלמיד חכם אתמול, ואמר לו שאני אומר שלא שלחתי אף אחד. אז הוא אומר, אבל אני בטוח שהוא שלח את שניהם. את יונתן ואת האישה. ואני אמרתי שאני לא שלחתי. אבל הוא אומר שהוא בטוח. אמרתי, תגיד לו כך. אני מוכן שהוא ישים את היד שלו על התנך,
וישבע בשבועה חמורה, שהוא בטוח שאני שלחתי. ואני ישבע על אותו תנך שאני לא שלחתי. ושנינו נקבל בהחלטה שמי שמשקר ייפגע מן השמיים. בבקשה, אני מוכן. אבל בינתיים הוא שלח מישהו שקליט אותי במשך שבועות והודה לי, ובאתר תיכנסו, תשמעו אותו גם מדבר ומודה, ויש לי גם מכתב בכתיבת ידו שהוא מודה, ושהוא העביר דברים לא נכונים אליו, למרות שהוא קליט אותי. אז זה שאומר שמקליטים אותו, הוא שולח להקליט. וזה שהוא אומר ששלח להקליט, לא הקליט, ואני מוכן לשבע איתו, ויפגע מי ששיקר. נראה אותו עכשיו. בבקשה, הנה, אני מזמין אותו. כבל עם ועדה. אבל זה מורי עסגו. יש עסגו, אז אם יש עסגו, ככה זה עובד. אז הגאון רבי ישראל סלנטר מגלה טפח מכוחות הנפש של האדם. ייתכן לקיים תורה ומצוות. אמנם אם יבדוק היטב בעצמו, יגלה שעושה רק דברים שהטבע שלו מניח לו. אבל כשיזדקק לדברים הדורשים ממנו ויתור כלשהו, אם זה ויתור על הנאה או ויתור על הגבלה כלשהי, או שעליו לכבול את מידת הקנאה שלו וכדומה, אם בזה איננו מסוגל לעמוד, כל מעשיו הם רק בגדר טבע רגיל, וכל ההשתדלות שעושה מסביב לכך, הכל נכנס רק בגדר זה של טבע ותולו. אבל החובה היא להתייגע בכל כוחו לעבודת השם, ולא רק מה שהטבע מניח לו. מי שאיננו מתאמץ מעבר לגבולי הטבע שלו, אלא נעצר מכל דבר דורש מאמץ, יוכל לקרוא פורק עול. אתמול העורך דין שלי צלצל לבשמג ואמר שהוא רוצה לפגש עם מורי עסגו לפני שזה ירד למדרון תלול שלא ניתן יהיה לעצור אותו, וכדאי שהוא ידבר איתו. והבשמג אמר שלא, הוא עסוק, הוא לומד תורה, אין לו זמן, הוא לא פנוי, וזה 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 וזה. אומר לו, כדאי שהוא יתפנה לכמה דקות שנדבר איתו, שלא אחר כך לא יהיה לו פנאי, כי הוא ירוץ בבתי משפט לשם. אז הוא אמר לו, הוא לא יבוא לבתי משפט. אז הוא אמר לו, אין בעיה, המשטרה לוקחת עם הזיקים אנשים שלא רוצים להגיע בפני השופט. אם אתה רוצה לגרום את זה לרב שלך, אז תעשה כך. אבל אם אתה דואג לו לשמו ולכבודו ולחילול השם, אז אל תעשה כך, תן לי לדבר איתו כמה דקות. ואחרי זה, אם אתה רוצה להיכנס, תיכנס. אבל קודם כל, תן לי לדבר איתו כמה דקות. אז הוא לא רצה. הוא אמר לו, אני מציע לך להוריד גם את כל דברי הפלסטר מהאתר וכו' וכו' וכו', כי אתם עוברים על לשון הרע בכל רגע ורגע. הוא לא הוריד. עד עכשיו זה, לא רק זה, עשו גם מודעות גדולות, והוא לא שומע, לא מציית. זאת אומרת, הוא הולך לסבך את המרן שלו גדול הדור, שהוא יותר ממשה רבנו, ואין מעליו אף אחד. ובמוצא שבת יהיה פה דרשה מיוחדת בנושאים האלה, שבהם נבאר את הדברים, נביא מובאות והקלטות נוספות, שבהם יתברר במה מדובר, מי זה האיש הזה וכו'. אבל צריך לדעת, הוא לא הסכים. אז הוא שלח את אחיו, העורך דין, לבית, והוא דבק בבית 10 דקות עד שמורי עסגו ענה לו, והוא אמר לו, תן לי דקה רק דבר איתך, אני שליח עם מסר חשוב מהרב אמנון יצחק. דקה, תן לי דקה רק, לא יותר. תגיד מה שאתה רוצה, אבל דקה. אמר לו, לא, תלך לפי לא יגעלי. שבוי בידו של הבשמג, אין לו דעה עצמית,
לא פוסק ולא חריט. שאלתי את אותו תלמיד חכם שהיה אצלי אחרי הצהריים, אמרתי לו, תגיד לי, גם אם הוא אומר שאני שלחתי להקליט, נגיד, איפה יש פסק הלכה כזה שמי ששלח מישהו להקליט, אז יכולים להגיד שאסור לשמוע את הדרשות שלו וההרצאות שלו, והוא ראוי לנידוי, והוא ישו, הקדיח תבשילו. איפה נשמע דבר כזה? הרי אם אני חלל שבת בפרהסיה, בבני ברק, אני אסע, אני אסע עם האוטו בבני ברק בשבת, נוסע. אסור לאדם אחד מבני ברק לדון אותי לכף חובה. כי בצדק תשפוט עמיתך, אם זה אדם שמוחזק בכשרות, אסור לדון אותו לחובה. רק אדם מפורסם שהוא עובר על התורה באופן קבוע, אז דנים אותו לחובה. אבל כל זמן שלא ברור לך למה הוא נוסע, חובה עליך לדון אותו, בצדק תשפוט עמיתך, לזכות. גם אם חיללתי שבת בפרהסיה, שזה לא עבר הבן אדם לחברו, זה בינו לבין המקום. אין מצב בעולם שהאדם יכול זה, בלי לשמוע עדים, בלי לשמוע אותי, בלי שום דבר, זה פוסק, זה סמרטוט, זה עמלק, זה רודף ישראל, רוידף, את כל עולם התשובה הוא רוידף, בשביל הגאווה הסרוחה שלו. יכול להיות דבר כזה שבן אדם עושה דברים כאלה? ובאים אליו תלמידי חכמים, מדברים איתו, תלכו לבשמק שלי, הוא קובע לי. ואחר כך אנשים מתפלים איך בן אדם יורד ויורד ויורד ויורד. ואני לא אומר את כל ההשתדלויות שעשינו בשביל שהוא לא יגיע למצב הזה. אבל הוא כנראה חושב שהוא ירוויח מזה גם כסף, גם עסגו, וגם שהוא יוריד עוד בן אדם אחד, שאולי יהיו לו עוד 20 חסידים שוטים חדשים. אולי. זאת ועוד, אם נוהג רק לפי טבעו והרגליו, הרי הוא בסכנה גדולה, ועלול הוא להגיע לכל עבירות שבתורה. כי אפילו שהוא הולך כעת בדרך הישרה, זה מכיוון שהוא מצוי בחברה או בסביבה מאפשרת לו לנהוג כך. אבל אם אך יגיע למקום אחר, שבו אין הטבע מניחו לשמור, שוב מסוגל הוא להגיע לידי כך, שיעבור על כל עבירות שבתורה. ולכן, חייב אדם לתרגל מעשים הנוגדים את טבעו שלו בעת ניסיון. ועל ידי כך בבוא הניסיון יוכל לעמוד כנגדו. כמו בצבא, עושים אימונים רבים ושונים, מתרגלים חיילים לשלוט בעצמם, לא פועלים מה שנוח להם, ואז כשיגיעו למצבים קשים, יוכלו לעמוד בהם. לכן כל אדם צריך לתרגל את הדברים שקשה לו. שמעתי ממורנו ורבנו הגאון הצדיק רבי אבא גרוסברט, זכר צדיק וברכה, את המשל הידוע. חבורה של אנשים ישבו לשמוח יחדיו. בתומס בסיבה עזבו הקרואים לביתם, לבד מאחד שנשאר רתוק למקומו. התברר שרגליו קרוטות, והוא מצפה שאחרים יובילו אותו לביתו. בישיבה בצוותא לא נראה כל הבדל, כולם יושבים סביב השולחן, לא רואים מי יכול ללכת ומי לא. אחרי שקם הוא התברר שאינו ככל האנשים. אותו דבר, מי שלומדים תורה, הם דומים. כולם חליפות, כובעים, זקן, הפוזה היא רגילה. אבל לאמיתו של דבר, ישנם כאלה שלא מנצלים את הזמן כראוי, לא חושבים על העתיד, לא מלמדים את עצמם לעמוד בכוחות עצמם, לא קיבלו על עצמם עול תורה, אלא עשו רק מה שנוח להם. לכן כשיבוא הזמן שיצטרכו לעמוד ברשות עצמם, אז יוודע כי הם לא מסוגלים לכך. יבוא יום ויאלצו להתמודד מול ניסיונות חדשים במסגרת הבית, המשפחה, הכולל או הקהילה, אז יתגלה
מי התרגל לקבל עול עוד ביותו בישיבה, ומי לא היה מוכן לכך. כתוב כי ישאלך בנך מחר לאמור, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם? ואמרת לבנך, עבדים היינו לפרעו במצרים. זהו. הוא שואל, מה העדות, מה החוקים, מה המשפטים שציווה השם אלוקינו אתכם? מה אתה עונה לו? עבדים היינו לפרעו במצרים, זה הכל. התשובה זה עבדים. האב לא נכנס לפרטים, לא מפרש לו כלום. נותן תשובה כללית על הכל. אנחנו עבדים של השם יתברך. עבדים לא שואלים שאלות. אם אתה עבד, מה אתה שואל? אתה שואל אותו, למה אתה אומר לי לנסוע לשם? למה אתה אומר לי לקחת את זה? למה אתה אומר לי לשבת פה? למה אתה אומר לי... עבד לא שואל שאלות. שכיר לא שואל שאלות. תביא את זה, תביא את זה, תיקח את זה, תרים את זה, תעשה את זה, לא שואל שאלות. זה בשביל זה הוא שכור. עבד זה עבד לגמרי. אין לו רצון אישי. יש לו רק רצון של האדון. אז עבדים, מה אתה שואל אותי על העדות, על חוקים, על משפטים, על זה? אנחנו עבדים. לא, זו התשובה. ולא רק את החוקים מקיימים בגדר עבדים, אלא גם העדות והמשפטים שהם מובנים גם בשכל. גם זה לא צריך להסביר לך. אפילו שזה מובן, לא צריך להסביר לך. ויצוונו אדוני לעשות את כל החוקים האלה. גדר קבלת עול הוא לקיים גם דברים שאין מבינים. גם דברים שלא מבינים. זה גדר קבלת עול. אומר הרש"ר הירש על הפסוק, וצדקה תהיה לנו כי נשמור. אומר פירוש, קרא גמול המצוות צדקה. זה שאתה מקבל גמול על מצוות זה צדקה. כי העבד הקנוי לריבו, שהוא חייב לעבוד אותו, אם ייתן עוד שכר בעבודתו, צדקה יעשה עמו. הוא לא חייב, הוא קנוי לו. קנוי לו זה כמו בהמה. בהמה אחרי שהיא חורשת, אתה אומר לה, כ-50 שקל. זאת אומרת, אם השם נותן לנו שכר, זה צדקה. לכן כתוב, צדקה תהיה לנו, כי נשמור. לכן אם נעשה כדי לקבל שכר, יחסר בקבלת עול עבדות השם יתברך. זה נקרא פריקת עול. זה מורי עסגו. אם נקבל שכר, הוא רוצה לעבוד בשביל שכר. אתה משלם, אתה נותן, אז אני נותן לך את הקולות שלי ושל העדר שלי, וכולם יצביעו לך. רק בשביל שכר. אבל הרב מזוז אמר, אנחנו הלכנו לשם שמיים, לא הלכנו לכלא, לא הלכנו לעשות עבירות. ודאי שנעזור לכל מי שאפשר. גם אני ניסו לשחות אותי. כשהייתי בפעם הקודמת, רצו להחתים אותי על מסמך שאני מתחייב כך וכך. אמרתי, אני לא מתחייב על דבר שאין לי. אני אעזור כמובן לכל מה שאני אוכל ולכל מי שאני אוכל. וישבו איתי רבע שעה, תחנו אותי, מורי עסגו, בשמג וצברי ישבו ולא, אלא ואלא ואלא. עד שבאתי לקום ואמרתי, חביבי, זהו, זה אני לא מתחייב על מה שאין בידי. יהיה עזור, זה המטרה שאני הולך. אבל זה אנשים. יש שכר, עובדים את השם. אין שכר, לא עובדים את השם. תשמעו את ההקלטות שלו, אתם תבינו, תראו איך הוא סוחר. פעם אומר, אלה לא נתנו, כן, פירשנו את כל הכתבה שלו, אבל מה שהוא אומר בקולו זה יותר מעניין, שם אתם רואים את הסתירות מיני הווה. נמצאנו למדים שתכלית יציאת מצרים, זה תעבדון את האלוהים על ההר הזה. תעבדון, היינו קבלת עול מלכות שמיים. וזו הייתה מטרת קושי השעבוד בגלות מצרים. למה היה צריך להיות 210 שנה בשעבוד? ובעינוי 86 שנה, למה? עם ישראל היו מסורים ומופקרים לעריצות פרעו הרשע כדי לתת לעם ישראל מושג מה זה עבדות. אתה יכול להרים את הראש, אתה יכול להפסיק לעבוד, אתה רוצה לנוח. יש דבר כזה? הצלפות. אין דבר כזה.
לא גמרת את המלאכה, ילד שלך ישלים את הבניין. עבדות, שיבינו מה זה עבדות. לפי זה נבין עכשיו את החיוב בסיפור יציאת מצרים. צריך להתחיל בגנות. עבדים היינו לפרעו במצרים. אפילו שבאופן טבעי, אדם לא רוצה לזכור צרות. ומעדיף לזכר רק בגאולה מהצרות. אבל פה הצטווינו בהגדה להתעמק גם בגנות כדי לשוב וללמוד מה זה צורה של עבד. וצריכים לאכול שוב מרור. לזכור את המרורות שהיה לנו, טעם המר. ואנשים לא יכולים דקה לסבול את המרירות. כמה זה לאכול מרור? דקה, שתי דקות. אנחנו אומרים אוכלים חסה, האשכנזים אוכלים ממש מרור, זה מר, מר, מר. אבל כמה זה לסבול? שתי דקות. שתי דקות, לא יכולים. זה לעומת יום אחד עבדות עם הצלפות ו... לעבוד בשמש ולבנות פירמידות. עבודה לריק. בלי שכר, בלי כלום. יום, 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 עשרות, מאות שנים. אז מה זה המרור? איזה תזכור את זאת? וגם זה קשה לנו. אדם צריך להבין מה זה עבדות. משה רבנו, הוא זכה להיקרא עבד נאמן. הוא מלמד אותנו את הממד הנכון של עבדות שלמה. כמו שמעידה התורה, לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמנו, עומד תמיד מוכן ומזומן לפקודת ריבו, לקבלת נבואה בכל רגע. ובמיטתו זכה לתואר הנעלה ביותר, עבד השם, שנאמר וימות שם משה, עבד השם. זהו העבד הערוך ונכון בכל עת לעבדות שמיים. הבשמג אומר, שמשה רבנו, לא מעניין אותו גם משה רבנו, מעניין אותו הרב שלו. הרב שלו. אבל אם הרב שלו היה משה רבנו, אוי ואבוי לנו, לא היינו יוצאים ממצרים. למה? הוא היה אוסף כסף כל הזמן. כל הזמן היה אוסף כסף. משה רבנו שהיה יכול לאסוף כסף, והוא נתן לכולם עושר גדול, 90 חמורים מלאים כסף וזהב, אז משה רבנו התעסק בעצמות יוסף, בעצמות יבשות של אדם נפטר, בשביל לקחת אותו, ולא לקח לו חמורים ולא כסף ולא שום דבר. שום דבר לא לקח. חכם לב ייקח מצוות. אבל אם מורי עסגו היה שם, עד עכשיו הוא היה אוסף כסף. הרי הוא מכר את העדה שלו, הכל הוא מכר בשביל עסגו. ואת כל עולם התשובה הוא מוכן לפרק כמו עמלק. על מה? בשביל עסגו דמיונית. לא יאומן כי יסופר. והוא אומר שלא מעניין אותו בכלל משה רבנו. מה שמעניין אותו זה מורי עסגו. למה הם שניהם? מי זה היה ג'חזי? ג'חזי? הוא היה אוהב כסף, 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 כסף. אלישע לא רצה לקחת כסף מן נעמן שהוא אמר לו שיתבול בנהר הירדן 7 פעמים והוא יתאר מצרעתו. הוא רצה לשלם לו כל סכום שיגיד, שהוא תרפה. הוא אמר לו, לא, איזה קידוש השם היה. איש של עקרונות, איש של קידוש השם. מה עשה גחזי? רדף אחריו, אחרי נעמן, אמר לו, לא, ריבי חזר בו ואמר שתיתן כסף. כן, כמה? 2 כיכרים זהב, תביני. חילול השם, חזר בחזרה אל אישה, כלל אותו בצרעת, הוא בניו, ונצטרעו עד מותם. וגם כמצורעים, שאין להם מה לעשות עם כסף, עוד הלכו לחפור במחנה האויב, בשביל לקחת משם עוד כסף, שלל. מה אתה עושה עם הכסף? אתה לא יכול להיכנס אפילו ליישוב, אין לך מה לעשות איתו, אין לך מה לעשות איתו. אבל זה חפרנות, חפרן, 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 חפרן. כסף, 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 כסף. לא יאומן כי יסופר. ואיזה תאווה הוא אומר את זה. כן, כן, כן. עשינו עסגו. ביזנס, כן, כן, ביזנס, כן, כן. כאילו הוא רואה את הזהב מולו. כסף, כסף, כסף. לא יאומן כי יסופר.
עד אחד מגיע חיוב עבודת השם, כותב הרמב"ן, ואותו תעבוד, לעשות ככל אשר ציווך, כעבד שומר מצוות אדוניו, שתהא מפנה עצמך לתורה ולמצוות, ולא יהיה לך עבודה אחרת, שתהיה לו בכל עת כעבד הקנוי, המשרת לפני אדוניו תמיד, שעושה מלאכת ריבו עיקר, וצורכי עצמו עראי, שיבוא מזה מה שאמרו חכמים, בכל מעשיך יהיו לשם שמיים, שאפילו צורכי גופו לשם עבודת האל יהיו, יאכל מיישן ויעשה צרכיו כדי קיום הגוף רק לעבודת השם. זה נקרא באותו תעבוד, לעשות ככל אשר ציווה אותך הקדוש ברוך הוא כעבד שומר מצוות אדוניו. תפנה את עצמך לתורה ולמצוות ולא יהיה לך שום עבודה אחרת, ותהיה לו בכל עת כעבד הקנוי המשרת לפני אדוניו תמיד, שעושה מלאכת ריבו עיקר וצורכי עצמו עראי, עד שתגיע לכל מעשיך לשם שמיים, שאפילו מה שאתה עושה, אכילה ושתייה ושינה והכל, לצורכי הגוף בלבד, כדי לעבוד את הבורא. זוהי עבדות. עבודה בלעדית לשם יתברך בכל תנאי, בכל מצב, אפילו נגד רצונו וטבעו. וזה אנשים לא מבינים ולא יודעים. כל הזמן איש לביצעו, איש לביצעו. כל אחד דואג לאינטרסים שלו. אין אחד שנלחם לכבוד שמיים יומם ולילה. יומם ולילה במסירות נפש, נגד כל המחבלים, נגד כל המרעים, נגד כל העמלקים, נגד כל הערב רב. אין הרבה אנשים כאלה שמוכנים למסור נפשם, להעמיד את האמת על תילה מול השקר המרובה בכל אתר ואתר. רבי חנניה בן הגשי אומר, רצו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח, ירבו להם תורה מסורת שנה אמור, אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה.